יאללה. זה מנוף 600 טון, נכון. ממש תקני למשל פיקוד העורף. זה עם המבואה מרון, לא? מה, הורדת פה 2? פרויקט של בנייה קלה, הבן אדם עושה בנייה קלה, יש פה ממ"ד התושבים פיקוד העורף. תראה לנו את הממ"ד. מה, זה הולך להיות פה בית? הולך להיות פה פרויקט יפה מאוד מבנייה קלה. יש פה ממ"ד מושב פיקוד העורף. יפה. איזה דלת? תוכנית אדריכל ותוכנית קונסטרוקציה, הכל מאושר פיקוד העורף, על פי תקן קירות 40, פיתום לגג, שליך צבעוני, דלת 25 מילימטר תקנית. אפשר לראות את זה מבפנים? כל טיח תקן משפטי, צבוע. יפה. עוד תסתכל גודל לזיון. מרוצף. כל מרוצף, שיקי חשמל, שקע תקשורת, יש לך מתקן עומר למזגן, יש לך מעבר כבילה תקני. אטום. פה יותקן מסנן בהמשך, על פי הנחיות פיקוד העורף. זה כניסה לאוויר וזה יציאה. בדיוק, יש לך חלון אלומיניום. נגד גזים? נגד גזים, הכל עם על פי חותמת. תקן פיקוד העורף והכל מאושר פיקוד העורף. אז אם אתם רוצים ממ"ד, תפנו אלינו מבנים פלוס אשקלון, בשמחה ניתן לכם שירות. תודה רבה.